give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. מה יש לך, סבתא? לאכול, הכנתי לך לאכול. לא, תודה. מה אתה? אתה בא איתי? אתה ממשיך לי גם פה? שמעת את השיר החדש של דודו אהרון? אחי, אני לא שומע מזרחית. אתה אחרי זה יום רגוע, אה? כן. תפתח את החלון קצת, תתעורר טיפה. גם אני אוהב אותך. ביי, אמא. כניס אותי, אמא. אני מזיע בתחת בכל פעם שאני מדבר איתך, מדבר איתך. אני לא מרגיש טוב, אני לא חושב שאני יכול להגיע ערב לעבודה. מה המצב אחי, איפה אתה? אני בדיוק בדרך לים אחי, יש לי דייט עם מישהי. וואי חבל, כי בדיוק השגתי את הפרו-אבולושן 2016. אני ברצלונה. איך היא אוהבת את השמש? איך אני אוהבת שמש? כפרה עליו. ביי מאמי, אני זז. ביי מאמי. טלפון. אז מה, בן כמה אתה? 25. ילדון. כן, מה, בת כמה את? 16 וחצי. וואי, הגעתי אותי, וואי, הגעתי אותי. בדעת, מוחמד, עד 120. יאללה, בוא נאכל את העוגה. המחבל מידה שדיבר פה עברית פתח את הבטל הזה. אבל שימו לב איך חיילי צה"ל מסיימים אותו! חלשו הרבה כפיים ל-MC ביקור רופא! שייקה, אני בדרך למקום, איפה אתה? לא אחי, אני בדרך. למה אתה משגר? איך אתה אוכל? ממש ממש טעים. אני רק מקווה שהאחים שלי לא מפריעים לך. בבקשה, תהנה, אתה רוצה שוקולד? לא, תודה. זה מגיע לך בחינם. יאללה, שימי גז, בואי ניסע. אנחנו הולכים למות! שמע ישראל! לאו מסי, הנמוך.